אנחנו עכשיו לכותרת האמיתית שיצאה מהביקור אתמול של ראש הממשלה בקייב. גורם מדיני בכיר סיפר אתמול במהלך הביקור אודות תוכנית לעידוד הגירה מעזה למדינות אחרות, בין השאר על ידי מימון ומערך הסעות לשדה התעופה והסיוע בהעברה של מי שרוצה בכך. איתנו פנחס ענברי מזרחן, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. בוקר טוב. בוקר אור. אני מבינה שאתה עוסק בנושא ומקדם את הרעיון הזה. למה, מה בעצם עומד מאחורי זה? הרי כמה שאפשר יהיה לעודד הגירה, מדובר במספרים זעומים אל מול 2 מיליון תושבים בעזה. לא, אני לא חושב בכלל. תראי, הנוער בעזה מיואש. אין לו עבודה, אין חשמל, אין מים. אין אופק, בכלל אפילו קשה לו להתחתן. ובכלל, אחת התופעות של המזרח התיכון כולו, בגלל ממשלות כושלות, בכלל הנוער הערבי, בכלל במזרח התיכון, מהגר לאירופה. זאת היא תופעה כלל אזורית, והיא חזקה מאוד בעזה, והיה בעזה, שעזה חסומה מכל עבר, ולנוער קשה לצאת. אז, אוקיי, אז נניח שהנוער יצא. קודם כל, יש פה באמת שאלה, האם זה מסייע לעזה או מחליש אותה, מפני שדווקא הכוחות הצעירים ואולי הפריוניים יצאו, זה יעמיק אולי את הבעיה של עזה, שאלה ראשונה. ושאלה שנייה, כמה זה כבר במספרים? אוקיי, תראי, מבחינה פרקטית, לפני שנה וחצי שערכתי את המחקר עבור המרכז הירושלמי, נאמר לי שישנם עשרות אלפי עזתים צעירים בעלי ויזות לאירופה, הם התקבלו לאוניברסיטאות אירופאיות, אבל הם לא יכולים לממש את הוויזה ולצאת לאוניברסיטאות. מפני ש? מפני שהכל חסום. ישראל לא... אבל גם היום ישראל מאפשרת לעזתים שרוצים לנסוע לאירופה, מאפשרת להם איזשהו מעבר דרך נתב"ג, לא? לא. אוקיי. בזמנו דובר שיש שאטל לשדה דוב. מובטח. אבל הייתה התנגדות של גורמי ביטחון, הם לא רצו לפתוח אפיק של מעבר של עזתים לתוך שטח ישראל. זה היה חשש מוגזם לפי דעתי, כי אלה שטחים מובטחים. אבל זה נפל ולא יצא אל הפועל. עכשיו, נתיב אחר זה נמל אשדוד. עכשיו, נמל אשדוד הוא בעצם הנמל של עזה. אבל הוא רק משמש למעבר סחורות. והיה אפשר, בזמנו טורקיה הייתה מעוניינת לקבל ערבים לתחומה, כי ארדואן רצה לחזק את האלמנט האסלאמי של טורקיה, חשבון הלאומיות הטורקית, אבל גם זה לא יצא אל הפועל. כלומר, התוכנית הזאת היא מאוד יפה, בא לנו לשלם כסף לאנשים שהלכו, אבל כרגע אין אף אחד שרוצה לקבל אותם בתור קבוצה מאוד גדולה. אולי פה ושם אנשים שהשיגו ויזה, אבל לא מדינה שתרצה לקבל אותם. תראו, עכשיו אני לא יודע מה המצב, כי בסך הכל יש את הבהלה באירופה מההגירה הערבית, וגם טורקיה מצבה כלכלי קשה, אבל ההזדמנות הייתה קיימת, עד למזמן. וכרגע, פנחס ענברי, ההזדמנות קיימת? יש מדינות שמעוניינות בכך? למה זה עלה דווקא בנסיעה אתמול? דובר גם עם אוקראינה על קליטת עזתים? אני לא מאמין שאוקראינה תקבל עזתים, אבל בכלל אני חושב שדבר פחות ועשה יותר. אתה מדבר, אז עכשיו יש נוגדנים. למה לדבר? מה שקורה זה כזה, לא עושים ומדברים. כן. אני מדבר שיהיה להפך, שלא ידברו ויעשו. אתה יודע מי הגורם הבכיר, אותו גורם בכיר שדיבר? לא הייתי בטיסה. זה קשור למטה לביטחון לאומי? אני לא יודע.
אבל המטה לביטחון לאומי עצמו פועל על מנת באמת לאפשר מה שנקרא טרנספר מרצון או יציאה בלתי חוזרת של תושבים עזתים מהרצועה? אני לא הייתי אומר לזה איזה טרנספר מרצון, ובאמת הרצון של העזתים הצעירים כמו חבריהם בכל העולם הערבי לצאת במזרח התיכון ולעבור למדינות יותר מתקדמות. יש פה בריחה של הנוער הערבי מממשלות כושלות. כן, מעניין. זאת התופעה. ובכלל, אני רוצה לספר לכם שדווקא מה שקרוי ארגוני השמאל, פעלו נמרצות וצירו פעולה בשטחים כדי לאפשר את היציאת העזתים הצעירים. אגב, הגירה שלילית שכזו של צעירים וכוחות יצרניים יכולה גם להיות איזשהו לחץ על הגורם האחראי הנוכחי בעזה שזה חמאס, אולי באמת כן לתת אופק לצעירים ולא להשאיר אותם רק בתוך מעגל הטרור, לא יודעת, אולי זה מין wishful thinking, אבל באמת יכול להיות שזה גם יכול להביא לאיזשהו שינוי, אנחנו נסתפק בזה. פנחס ענברי, מזרחן, חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, תודה רבה. תודה.